שהעניין של לשנות פשוט הגיע משום מקום. אתה מבין למה הוא הגיע משום מקום? כי בהתחלה זה כלום. כי בהתחלה הכל היה בשבילך אחד, ולא הבדלת בשום דבר. אני אתן לך דוגמה, כשנולדת, בשנייה הראשונה שנולדת, הייתה לך, הייתה לתודעה שלך שתי אופציות. אם נגיד לתודעה שלך זה גרגיר, הוא לא שתי אופציות. אופציה אחת להישאר בכלום שלו, אופציה שנייה להזדהות עם המחשבה הראשונה שנכנסה. זאת אומרת, נגיד נולדת, ואז שמעת רעש. עכשיו, התודעה הייתה לה שתי אפשרות, היו לה שתי אפשרות. אפשרות אחת להגיד, לא, לא יודעת מה זה, ולהישאר, מה זה היו, ואם הוא מת, הלידה נכשלה, מת, לא יודע מה. אפשרות שנייה, בוא נתחיל להגיב. עכשיו, ההחלטה הראשונה להיכנס למשחק, היא בוצעה ללא שיקול דעת מוקדם, כי עוד לא היה משחק. עוד לא היה את החשיבה. זה הספונטניות שלו, של התודעה. כן, אבל... זה לא היה לפני כן תהליך מחשבתי, זה לא שמרת רגע. אם אני אחליט שאני חי, יקרה לי ככה, אם אני אחליט שאני לא חי, יקרה לי ככה, בוא נחליט... לא, כי עוד לא חשבת, לחיות זה לחשבה. נכון, ולכן אתה מנסה להשתחרר במשהו שפשוט קרה. אז הוא יותר חזק, הוא פשוט קרה וזהו, מה הבנת? הבנתי שזה פשוט קרה, ואתה אני לא יכול לראות איזושהי סיבה למה זה קרה, כי שום דבר לא קדם לזה. אשתה לא יכול לראות, לא יכולה להיות סיבה למה זה קרה, לא יכולה להיות סיבה למה זה קרה, כי עוד לא היה סיבות. אתה מבין את ההבדל? אשתה לא יכול לראות, לא יכול להיות סיבה, כי עוד לא היה סיבות. לא היה סיבה למה זה קרה, אז אני בעצם נלחם במשהו שהוא חסר היגיון, כביכול. נכון, אז איך נלחמים במשהו חסר היגיון? גם, בחוסר היגיון. נכון. עכשיו בוא נהפוך את זה. עכשיו, שנייה, אז בעצם... אז יש, כשאני חושב על להרים את עצמך, אני חושב על שתי אפשרויות, אוקיי? אפשרות אחת זה חקירה, אפשרות אחת שהרבה אנשים, לא משנה, ועוד אפשרות זה בעצם להחליט. נכון, תחליט. עכשיו, השאלה שלי היא... תחליט. מה יותר אפקטיבי? מה יותר אפקטיבי? אז מהצד של מה שהסברתי עכשיו, חקירה לא תעזור לך. למה לא תעזור לך חקירה? כי אתה בעצם נלחם, צריך להשחק עם המשוגע, המשוגע נלחמים כ... אתה כאילו מנהל מסע ומתן עם קיר. אתה רוצה לנהל מסע ואתה נקיר כך פטיש בו. מה אתה מדבר על זוז, זוז, אולי זוז. אני תמנה לסער מהבון, נהל טוב מסע ומתן. זה, יש בתוכך שיגעון שאמר, בוא נחשוב שאני רוצה משהו. בוא נזדהה עם המחשבה שאומרת אני רוצה. מה אתה מנסה לדבר איתו? הוא משוגע. אתה צריך להגיד, יאללה, לא רוצה וזהו. סגור עניין. אתה מבין? עכשיו בוא נהפוך. אבל בפה זה לא עובד. כי אתה לא מספיק משוגע. אתה יודע למה? כי ההוא, זה לא עובד כי הוא יותר חזק ממך. כי הוא אומר, אני בלי סיבה רוצה שהוא יחשוב ככה, ואתה אומר, אין סיבה. תקשיב, תקשיב. הכוח הראשון בתוכך אומר, אני רוצה שהוא, כאילו שאתה, תרצה לחיות, ואין לו סיבה לזה, כי איזה סיבה יכולה להיות לו? איזה סיבה? אם אתה עוד לא רוצה לחיות, איזה סיבה יכולה לרצות עוד לחיות? כי עוד אין סיבות. עכשיו, זאת אומרת שהכוח הראשון שבתוכך לא מטיל ספק בעצמו. הוא לא מטיל ספק בעצמו. הוא אומר, ככה אני רוצה וזהו. עכשיו, אתה לעומת זאת מטיל ספק בעצמך. האם אני רוצה? אולי אני לא רוצה? אולי אני כן רוצה? זאת אומרת, אתה לא נחוש. לכן זה לא מצליח לך. כי אתה נלחם במישהו שהוא יותר יציב ממך. הוא לא מטיל ספק. הוא אומר, ככה זה וזהו. עכשיו, אתה אבל כן מטיל ספק. אתה אומר, לא, אני מפחד להגיד שהכל שווה. מפחד להגיד. אולי זה טוב, אולי זה לא טוב, אולי זה כן טוב. אתה מתי לספק. מה הבנת? שהכוח שנלחם בו זה כוח ש... שלא מתי לספק בדברים שלו. פשוט רוצה משהו בלי סיבה למה הוא רוצה. זה פשוט בלי שהוא רוצה. בצורה משוגעת כביכול. ברבי נחמן זה נקרא מצח הנחש. מצח הנחש? כן, מצח הנחש פירושו בלי תועלת אפילו. יש אחד שעושה בשביל תועלת ויש אחד שהוא... ככה הוא רוצה לפרנציפ, לא אכפת לו בלי, אפילו שזה גורם לנזק, ככה הוא רוצה. מצח הנחש. כאילו זה המצח של הנחש, הכי כאילו, הכי, כאילו מה שנקרא, זאת מצח של הנחש. נראה, על הפרנציפ, ככה אני רוצה, וגם אם זה גורם לי נזק. אוקיי. זה לשמע בעצם. נכון, נכון, נכון. נכון, אוקיי. אז הכוח הראשון זה בעצם הפרנציפ. שהתודעה שלי פשוט רוצה משהו בלי איזשהו הסבר, בלי איזושהי סיבה גם אם זה רע לי. ואני מנסה לבוא, להילחם בתודעה בצורה יותר... אני כל הזמן מטיל ספק בעצמי, ואני מפחד, ואני... אני מגיע... זו המסקנה האופרטיבית, קיצור?
שאני כן צריך להחליט, ובלי סיבה סתם להחליט. נכון. ומה היפוך? עכשיו נסביר את ההיפוך. אבל ההחלטה היפוך. עכשיו נסביר את ההיפוך, עכשיו תקשיב. לך יש יתרון על הכוח הראשון. כי הכוח הראשון, מה אמרנו? הכוח הראשון לא מטיל ספק בעצמו. אבל בגלל שהוא עשה את זה בלי תהליך מחשבתי, הוא גם פחות בטוח בעצמו. אפשר עכשיו להפוך את הכל. לך יש יתרון עליו. למה לך יש יתרון עליו? כי הוא החליט, סתם, אקראי, בלי סיבה. החליט. אם יתנו לו דחיפה שמאלה, יש לו שמאלה, נגיד הגלגיל, אני אזרוק אותו, ייפול. הוא החליט להגיע לפה? לא. אבל זה שהוא לא החליט להגיע לפה, זה גורם להיות פחות עציב פה. יכול להעיף אותו הצידה. זאת אומרת, הכוח הראשון שבתוכך שאמר, בוא נגיד, זה טוב, זה רע, בפעם הראשונה, תראה, בפעם הראשונה שאמרת, זה טוב, זה רע, לא יכול להיות שעשית את זה משיקול לטוב ורע. כי עוד לא היה טוב ורע. עכשיו, ולכן, קשה לך להשתחרר במחשבה הזאת בקודם, קשה לך להשתחרר במחשבה, כי זה נעשה אפילו בלי שום סיבה. איך אתה מנסה ללחם מישהו שפועל בלי סיבה? אבל זה שקר, כשאני מספר את זה, אני משקר. איך אתה נלחם מישהו שפועל בלי סיבה? ואז, עכשיו, אני כאילו נותן את התוקף של הסיבתיות לאו שנלחם בלי סיבה. אבל הוא שפועל בלי שום, זה, אבל הוא שפועל בלי שום סיבה, הכי קל להילחם בו. כי אין לו שום סיבה, אתה יכול, אין לו שום סיבה. אין לו למה להילחם. הוא הקרי לגמרי, אין לו למה להילחם, אין לו שום, אין לו שום מטרה, אין לו שום מטרה. אין לו נקודת אחיזה, אין לו נקודת אחיזה. אין לו נקודת אחיזה, כי הכוח הראשון בתוכך שאמר, בוא נגיד זה טוב זה רע, הוא סתם אמר את זה. תגיד לו, תקשיב, לא מתאים לי, הוא יגיד לך בסדר, כאילו אין לו שום סיבה למה להילחם בך. ואת זה אתה עושה באמצעות תהליך של חקירה. אתה, כי זה כוח שפועל בלי סיבה. עכשיו אם אתה תבוא אליו כמו משוגע, ותגיד לו, תקשיב, אם אתה תבוא, תראה, יש בדיוק אחר כוח שאומר, בוא נגיד שזה טוב וזה רע. אוקיי, לפני שניה אמרתי לראשון. עכשיו, זה נראה לו טוב. יש בתוכך כוח שאומר זה טוב וזה רע, בוא נסביך את ההיפוך. יש כוח שאומר זה טוב וזה רע, סתם אומר את זה בלי סיבה, בלי סיבה של טוב ורע, כי עוד לא יותר. עכשיו אם אתה תבוא אליו ותגיד לו כמו משוגע ותגיד לו לא נכון, אל תגיד זה טוב וזה רע, עם אותו דבר, אז מה יקרה? יכול להיות שזה יעבוד לך, אבל יעבוד לך לחמש דקות, אחרי חמש דקות הוא יתגבר עליך, כי שניכם שני משוגעים, הוא אומר ככה אדם ככה, הוא אומר ככה אדם ככה. ברגע שאתה מתנהג כמו משוגע, אז אין לך יתרון עליו. נכון שאתה יכול לתת לו נוקאו, אבל אין לך יתרון. למה אין לך יתרון? כי הוא תהליך אקראי, אתה תהליך אקראי, אתה אומר לו, ככה אני רוצה. אז יכול להיות שהוא יגיד לך, טוב, טוב, בסדר, בסדר, ואחרי חמש דקות הוא יגיד לך, לא, אני רוצה ככה. ואז תשכח את זה. בדיוק. ולכן צריך, אתה לא יכול להתנהג עם משוגע, עם משוגע לא מתנהג עם משוגע. אם אתה תתנהג עם משוגע כמו משוגע, אז המשוגע עוד פעם ישגע גם אותך, תבין? אתה צריך לבוא אליו בצורה מסודרת. תקשיב, אתה פה משוגע, ואני פה ההגיוני. וכל פעם שהוא מנסה לשגע אותך, לך יש אחיזה, שכל. כאילו, כל פעם שהוא משגע, לא, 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 יש לי פה שכל שמסביר, אל תשגע אותי. אבל מצד שני, הוא משוגע. הוא יכול להגיד לך, זרוק את השכל, יאללה, תהיה משוגע. אני יכול להקשיב לו. נכון, אבל למה לא להקשיב? לא בגלל שתשתמש בשכל. כן. אבל הוא אומר, אל תקשיב לך לשכל. מה אכפת לך מהשכל? תהיה משוגע. מה שאני בעצם מנסה להגיד שהיא משוגע, עכשיו, ולכן מה הפתרון? הפתרון זה גם וגם. גם תבוא על הפסרטגל של משוגע, תגיד לו, ככה אני רוצה וזהו, וגם תסביר את זה בעיגר, ואז שניהם ביחד. עכשיו, מה ההיפוך של זה? אני אסביר לך מה ההיפוך של זה. יש היפוך. אני אסביר את ההיפוך. בוא נסביר את ההיפוך. Okay. ההיפוך הוא שבשכל שלך אתה יכול להבין גם את ההיגיון שלו. ותראה, מה אמרנו? בוא נבין מה אמרתי קודם. אמרתי שבשכל, תראה, הוא משוגע. סתם החליט שיש הבדל בין טוב לרע. אתה תבוא לי, שכל, תגיד לו, לא, יש לי שכל, יש לי מסה מאחורה. אני לא סתם אומר לך שאין הבדל. יש לי שכל שאומר שאין הבדל. עכשיו, אבל מה הבעיה בזה? הבעיה היא שבשכל עצמו אתה גם יכול להבין שהוא צודק. זאת אומרת, אם אתה תישען על השכל שלך, יכול להיות שבגלל שאתה תישען על השכל שלך, אתה בכלל תחשוב שהוא צודק. כי גם השכל, זה לא שהשכל אומר הוא רק טועה. תראה, אם השכל היה אומר שהכוח הנגדי שאומר יש הבדל בין טוב לרע, הוא רק טועה, אז אין בעיה, אתה רוצה ללחם, בוא נלך לשכל, השכל אומר שזה רק טועה, תאחז בשכל. השכל שלי מושפע ממנו, חלק מהאמת. לא מושפע, לא מושפע, השכל שלך מסכים איתו, הוא לא מושפע. הקטע הוא שבשכל עצמו, אתה מתבדל, צריך לדייק,
בשכל עצמו אתה יכול להוכיח שהוא צודק. עכשיו הוא עצמו אומר שיש הבדל בטוב לרע בלי שכל, כי בנקודת ההתחלה זה בלי שכל, אבל אחרי נקודת ההתחלה בשכל עצמו אתה יכול לחשוב שהוא צודק. כן, לקחתי חלק מהאמונות שלו כמחויב, כי בשכל עצמו, בתהליכים השכליים עצמם, אתה יכול להוכיח שיש הבדל מטוב לרע. אתה יכול להוכיח שאין, אתה יכול להוכיח שיש. ולכן, אם, ולכן יש פה, כי בוא נסביר את ההיגיון. מה אמרת לך? אם אתה תתמודד עם התהליך, יש תהליך אקראי בתוכך שאומר את הבדל מטוב לרע. אתה רוצה להתמודד איתו, תבוא אליו בצורה אקראית, תגיד לו, אבל לא, בהתחלה לא הצגתי את זה כאקראי, בהתחלה אמרתי תהליך לא סיבתי. לא סיבתי. כי לא סיבתי זה נשמע יותר חזק, בלי סיבה. אחר כך רציתי להחליש את אותו דבר, אז אמרתי את אותו דבר בצורה אחרת, אמרתי זה אקראי. טוב, אקראי זה חלש. אבל זה גם דומה. לא משנה, אבל בדימויים שלנו, אקראי נשמע פחות חזק ולא סיבתי. אז מה אמרתי? בהתחלה אמרתי לך, תראה, הוא לא סיבתי, אתה רוצה להילחם בו, תילחם בו בצורה לא סיבתית. ואז אמרתי לך, לא, הוא לא, אבל מה החיסרון של זה? החיסרון של זה, שיש לכם שווה כוחות, ואז שווה כוחות, הוא גם נצח אותך עוד פעם. עכשיו, ואז הפכתי לך עוד דבר, אמרתי לך, הוא אקראי. תלחם לו באופן סיבתי. תהליך אקראי אומר לך, תגיד הבדל מטוב לרע. תהליך סיבתי אומר, לא, אין הבדל מטוב לרע, אוקיי? ואז הבאתי לך עוד משהו. אמרתי שאם אתה תבוא בצורה אקראית לתהליך אקראי, אז יכול להיות שבצורה אקראית הוא ינצח. אם תגיד, אני אזרוק בצורה אקראית שהלבן ינצח, נגיד שני שחקנים, הוא משחק הלבן אקראי, השחור אקראי, מי ינצח? גם אקראי. אבל אתה לא רוצה שיהיה לך טוב ורע בצורה אקראית, אתה רוצה שיהיה לך תמיד טוב, או שתמיד יהיה לך טוב. לכן אקראי מול אקראי זה לא דבר, זה אמרתי לך, תבוא עליו בצורה סיבתית. אבל מה החיסרון? עכשיו בוא נבין את ההיגיון, אני כאילו אמר לך, אם אתה אקראי מול אקראי, הוא יכול לקחת. תבוא אקראי, תבוא סיבתי, נגיד תבוא רק סיבתי. ואם תבוא רק סיבתי, אז אני באופן סיבתי אנצח אותו, אני אתגבר על תהליך אקראי. אבל מה יכול להיות? יכול להיות שהאקראי ישכנע אותך לזרוק את הסיבתיות שלך. אז אמרתי לך, אז תהיה גם אקראי וגם סיבתי. אבל למה, זאת אומרת, גם בלי שכל תנסה לראות שזה אחד, וגם עם שכל תנסה לראות שזה אחד. ולמה גם זה לא עובד? כי באופן אקראי, אתה באמת יכול להילחם בו, אבל באופן אקראי הוא יכול לנצח. אבל הבעיה היא שגם באופן סיבתי של השכל, גם בשכל אתה יכול לחשוב שהוא צודק. זאת אומרת, זה שאתה חושב באופן סיבתי, זה נכון שזה יותר חזק מהקראי, בהנחה שבאופן הקראי הסיבתיות גורמת לך לחשוב שהוא טועה. זה שאתה חושב בצורה סיבתית, זה יותר חזק מחשיבה הקראית, בהנחה שהחשיבה הסיבתית באופן הקראי, גורמת לך לחשוב שהחשיבה האקראית טועה. אבל אם באופן אקראי החשיבה הסיבתית שלך תוביל אותך לחשוב שהחשיבה האקראית צודקת, אז אתה עוד יותר חושב שהוא צודק. אני אסביר אותם. תהליכי החשיבה שלך יכולים להוביל אותך לשתי מסקנות הפוכות. יכולות להוביל אותך למסקנה שהכל טוב, ויכולות להוביל אותך למסקנה שהכל רע, נגיד. עכשיו, מי יחליט איך תחשוב? גם זה אקראי. ולכן אם באופן אקראי תצליח בצורה סיבתית לחשוב שהכל טוב, זה יותר חזק במחשבה אקראית שאומרת לך שהכל רע. אבל אם באופן אקראי אתה תחשוב, תפעיל את המוח ותשתכנע באופן סיבתי רציונלי שהכל רע, אתה תרגיש הרבה יותר רע מאשר אם באופן אקראי תחשוב שהכל רע. מאשר באופן סיבתי. מאשר באופן אקראי. אם אתה באופן סיבתי תבין שזה רע, אתה תרגיש הרבה יותר רע מאשר אם באופן אקראי אתה חושב שזה רע. כי אם באופן אקראי אתה... אבל בסיבתי יש לך את הפתרון, באקראי אין לך את הפתרון. הקטע הוא שגם בשכל אתה יכול להגיע למסקנה שזה רק כמו להגיע למסקנה שזה טוב. גם השכל הוא לא פתרון. שום דבר הוא לא פתרון. כי באופן אקראי אתה יכול לחשוב שזה טוב ושזה רע, באופן סיבתי אתה יכול לחשוב שזה טוב ושזה רע. אבל בסיבתי שזה כאילו המרכז שלך. אני אומר עוד פעם, אם אנחנו רוצים להגיע להבנה שהכל טוב, נניח, אין שום יתרון לסיבתיות או לאקראיות. למה? כי גם באופן רציונלי אתה יכול לחשוב שזה טוב או שזה רע, אבל גם באופן לא רציונלי אתה יכול לחשוב שזה טוב או שזה רע. אם בן אדם הוא משוגע, אז הוא יכול לחשוב שהעולם טוב ויכול לחשוב שהעולם רע. ואם בן אדם הוא חכם, הוא גם יכול לחשוב שהעולם טוב ושהעולם רע. לכן זה לא נתן לו יתרון אם הוא חכם או משוגע, כי בכל מקרה הוא יכול לחשוב שזה טוב או רע. מה? אז מה בסוף? אה? אני זאת אומרת מהשיחה, זאת אומרת שיש לך שתי אפשרויות. אתה
אתה יכול לחשוב שהמחשבה שלך, אתה יכול להשתמש במחשבה שלך לטובתך, ואתה יכול להשתמש במחשבה שלך לרעתך. נכון, ואתה יכול לא להשתמש במחשבה שלך בכלל, וגם אז זה יכול להיות לטובתך או לרעתך. נכון, וזה צריך להיות במצב טבעי, שזה יהיה תמיד לטובתי, לא לרעתי. השאלה איך עושים את זה? השאלה אבל איך עושים את זה, זאת השאלה המפורסמת. קודם כל, אני חושב שזה להוציא את רגשי האשמה, כי האשמה גורמת למחשבה להשתמש בה נגדך. זאת אומרת, אם אתה מדבר... כל מה שאתה אומר עכשיו זה נכון, רק אתה בסוף צריך להסביר, אבל איך מוציאים את רגשי האשמה? מה צריך לעשות? להוציא את רגשי האשמה? עכשיו, ואיך להוציא אותם? אני קודם כל, השיטה של ההיפוכים שלך, זאת אומרת, שאתה מתשתש בזה, זה יכול להיות. אבל זה גם לא עובד. זה גם לא עובד, גם השיטה שלי לא עובדת. למה? כי אם בן אדם אומר, אין לי כוח לחשוב בסוף, זה מחיב לי את הראש. אז גם השיטה שלי לא עובדת. בסופו של דבר, מה שמדגדג לו פה, כל בן אדם... ואם זה לא מדגדג לו מספיק, ואם זה לא מדגדג לו מספיק. כל בן אדם מדגדג לו מספיק, לא יכול להיות. כל מספיק? מדגדג לו, אבל לא מספיק. זה כמו שאתה לא הולך להשתין באמצע הלילה, כמה שלא תרצה. באיזשהו שלב זה יתפוצץ. אז אתה יפה, ומי מחליט? זה אקראי. זה אקראי, אבל זה גם אקראי, אבל לא אקראי. זה גם סיבתי. זה גם תלוי כמה שתית, וזה גם לא תלוי כמה שתית. כן, אבל גם אפשר להסתכל על זה שכאילו אי אפשר לדעת, אולי זה מלמעלה מתי שאתה פשוט יתפוצץ או לא יתפוצץ. נכון, אז זה. אז תחרת גם כן. נכון, בוא נמשיך. מה אתה מבין? לאיפה זה מוביל אותנו? מה הבנת? מה התחלה? מה שאתה רוצה. טוב, הבנתי את החלק האחרון שאמרת, הייתי קשה להסביר. אבל זה דברים הגיוניים, לא? כן. תעשה לך בראש שניים, אקראי וסיבתי. אין מי לוקח. זה לא במובן מופשט. יש תהליך אקראי ותהליך סיבתי. הסיבתי, אתה יכול להבין שהעולם טוב, אתה יכול גם להבין שהעולם רע. הסיבתי הוא לא, אתה יכול להגיד, קודם כל באופן כללי, אתה יכול להגיד שיש יתרונות באקראי, אתה יכול להגיד שיש יתרונות בסיבתי. ובלי שום קשר, יתרונות פה ויתרונות פה פירושו חסרון וחסרון פה. אבל בנוסף לכל זה, גם בתהליך אקראי וגם בתהליך סיבתי, אתה יכול להגיע לאותו מסקנה. לכן זה לא משנה באיזה דרך השתמשת, יכול להיות שהגעת לתומת כל. אבל אז אמרת שאתה צריך להשתמש בשתיהם במקביל. כן, אבל גם אם תשתמש בשתיהם במקביל, אבל מי אומר שהם הבינו אותך לכיוון הנכון? כאילו אם תגיד אני מוכן להשתגע, אולי אם תשתגע פתאום תחשוב כמו מה שעושה לך רע. ואם תגיד אני לא מוכן יותר להשתגע, אני רוצה לחשוב חכם, אז אולי בחכם תחשוב כמו הוא שעושה לך רע. אוקיי. אז מה אנחנו עושים? אז אני אסביר מה אנחנו עושים. אתה הבנת? חלקית, אה? מה הבנת? שאנחנו בלוף, לא משנה, מכיוון הסיבתי והאקראי. כן, עכשיו על המילה סיבתי והאקראי, תלביש מה שאתה רוצה. יש שכל, אין שכל, יש מחשבה, אין מחשבה. זה בעצם, יש, כאילו תלביש מה שאתה רוצה, תלביש, בסוף הגעת לאותה נקודה. אז מה ההחלטה? אז מה הפתרון? החלטה. אז אני אצלו. תחליט. אבל אם אתה תחליט, אז אולי תחליט את ההחלטה הלא נכונה. אז בסדר, גם חייבתי למידה. לא, לא צריך. עוד לא מתאים למידה, סבלת, למצא. נו, אז מה לעשות? לא. אבל זה נכון בשביל שני. אז אולי אל תחליט. אי אפשר להחליט 100%, כי אין 100%. אבל הוא מנסה להגיע ל-100%. יכול להיות שהסיבתי הוא בכלל אקראי. אני אתן לכם את התשובה, אני אתן לכם את התשובה.